שלום לכולם, היום אנחנו בסרטון חדש של מיינקראפט, של המוד במיינקראפט, מיינקראפט חרבות OP. עכשיו אני חושב שהיום נעביר את היום בצריכת אבן. בואו נראה איפה יש אבן, לא בא לי ירד לי לשם, למה נראית לי מערה מקוללי. תודה רבה. אבן, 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 צ'סט, לא, אולי, גואקמולי, לא להאמין, מה הצ'סט המטורף הזה הביא לי. אם אתם ראיתם כאילו שזה שלי, אז כאילו שזה אצלי כבר לפני, כי דילגתי, כאילו עצרתי ממש לשנייה לפני שעוד ראיתם, וכאילו עצרתי לשנייה ולקחתי את זה להפסקת מים של שנייה. אולי כשאני קיצרתי לכם את זה, כאילו אתם לא ראיתם, אבל בעצם כאילו לא ראיתם שזה כאילו שם, ובאמת כאילו זה כזה פאקינג מאצ'ס. אוקיי, הגיע הזמן לנעול אותי, שיהיה לי מקום בטוח. אוקיי, לא טוב, תסתדר. אוי לא, מקלות. דחוף. אני אקח עץ מהרצפה, כי עץ מביא לי. כמה מקלות עץ מביא לי? מה? זה בוץ. הוא צוחק עליי שזה בוץ. או זה עץ. טוב, בוא לראות אור שמש. הרבה מקלות. מוש. עכשיו בוא נראה כמה דברים אני יכול להכין. דבר ראשון נכין את זה. תכין את החברה הכי פרוית נראית במשחק. זה שלי וזה אוילי גואקמולי. יחסם פה אתם גורל. אוקיי, דבר ראשון זה נשים מקום ראשון, זה סדר בלוט. אם אתם חושבים שהספתי את כל הנשקים במשחק, אז אתם טועים. יש עוד נשקים שאפשר להשיג, למרות אני יכול להכין דלי ולהכין עוד נשק אחד, למרות שמה שבאסה שכל הנשקים זה בנדר, צריכים ללכת לנדר, שזה מה שבאסה. למה אין לי שמץ עכשיו מאיפה נמצא פיקקס דיימונד. אז אוקיי, היום בעצם הפואנטה של הסרטון שאנחנו מעבירים את הזמן כדי למצוא פיקקס דיימונד ודיימונד עצמו. דבר שם בוא נוציא אותנו מהבית כלא הזה שבניתי לי פה, וגם קודם כל נשיג אוכל, למה אני מתחיל כבר ברעב אז אני אשתמש בגמז. טוב, זה גם אני מאוד מעדיף להיות עם זה כדי לראות צ'יק יפה. אוקיי, אני הולך בשיא המהירות לקחת אוכל מהווילג' שראיתי שיש שם סוג של וילג'. אני מהר. אוי, לא חזרו לי הלאגים האלה, נגמר מטומטמים. הגיע הזמן, טוב, בוא נעצור דקה להפסקה, כי אני לא רוצה לבזבז הרבה משאבים.
ובואו ניקח מהר את החציר. את כל החציר, כי לחם זה חשוב. בואו נעשה הפסקה להירגע. אוקיי, בואו נמשיך. לא חזרו לי לגים. לא יודעת למה יש לי לגים. יש לי אינטרנט פה. אוקיי, נעצור. כתוב לי כאן, אם אני מזיז הרבה את השלט, יש לי לגים, אבל למה יש לי? בוא נעלה מהר לקחת את החציר הזה פה. חציר, חציר, חציר. חציר אני. חציר, חציר אני אוהב חציר. חציר אני אוהב אני חציר. חציר אני אוהב חציר. ויש גשם וזה לא מוצא חן בעיניי, אז אני אבטל אותו. יש גשם וזה לא מוצא חן בעיניי, אז אני אבטל אותו. יש גשם וזה לא מוצא חן בעיניי, יש גשם וזה לא... טוב, זה כל הזה? קצת בטירוף. טוב, יש שם עוד אמרה. עוד חציר. ונעצור להפסקה כדי שירגעו לי טיפה הלגים. איפה נרגעו לי? עכשיו בוא ניקח פה את כל החציר. יש לי הרבה חציר. נראה לי נוכל להכין הרבה לחם. טוב, בוא נעשה את זה שירגעו לי הלגים. עכשיו נרגעו לי הלגים. טוב, בוא נעשה את זה שוב שירגע לי הלגים. מעצבן. אני הולך לקחת את החציר שיש שם. אם אני לא טועה אמור להיות רגע. מה יש בבית למעלה? קודם כל אני ארגע שירגע לי הלגים. יפה נראו לי וסיימנו לראות כבר נעלה. נשבר את הבלוק הזה. למה הוא נותן לי לעלות? Oh my godness. איזה כיף, יש פה עוד אוכל טרי מהגינה. איזה כיף, יש פה עוד
אוכל טרי מהגינה. נה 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 נה. טוב, בואו נעשה שיר גלי אלעדים עוד פעם. לפעמים נרגעו לי. איזה כיף, יש פה אוכל טעים. יש פה גם הרבה גזרים, שזה טוב, למה אחרי זה נוכל להכין את הגזרים האלה מהזהב, באמת שאני מעדיף גולדן אפל. הגזרים האלה אמנם מרפאים לי את כאילו עושים לי לב מלא, אפילו גם אם יש לי לב אחד, אם אני אוכל רק אחד מהם הם יהיו מרפאים לי ישר, אבל גם בגולדן אפל יש כישופים. אוי לא, טוב, כמה אספתי זה הרבה. וגם אני לא רוצה לדמיין כמה זה ביחד עם איזה כיף שיש פה הרבה גזר. דבר שירגע לי אלרגים. יופי, בוא נאסוף עוד. יופי, אספתי את סטאק שלם של גזרים. טוב, בינתיים נאכל. ים, נראה לי פעם ראשונה שאני אוכל בפרק הזה וגם בפרק הראשון. יופי. ועכשיו אני אלך לסוף, ראיתי שם שיש עוד טיפה חציר, פה יש טיפה גם. אסוף אותו גם, יש משהו בבית, איתה, אני גם צריך. טוב, אני נראה לי עם אוכל מסודר נראה לי לא יודע, לאיזה 4 סרטונים. טוב, בוא נראה כמה אני בינתיים יכול להכין. כמה חציר בינתיים. טון. זה מלא. מיד אני אצטרך צ'סט. מזל שחטפתי את הצ'סט הקודם. קודם כל שירגע לי אלעדים. יופי, נרגע לי. טוב, ראיתי שיש איכשהו, ראיתם נראה לי משם שיש פה נראה לי. חצי. ואז עברות הבא, ניכנס לפאקית, נסגור את הדלת כי זה מנומס. חמש מספיק לי ל40. 5 יופי, כמה אני יכול להכין. אני ממש שזה יחסוך למלא מקום. לחם זה בין משקים. וואו, זה הרבה לחם. יש 2 סטאקים. אני מסודרת תמיד. טוב, אני חושב שאני עוד מעט אאסוף את... טוב, בעצם אני עכשיו אאסוף טיפה. אני אחכה שיהיה... אוקיי, יש פה עוד חציר. לא אכפת לי, אין לי כוח לעשות את זה שוב. טוב, אני שירגע פה. אוקיי, בואו נחזור לטירה, למה מרגיש לי בטוח להיות שם. מהיר, בבקשה תיכנס מהיר. בואו נחכה שירגע לי הלאגים הסופר
להגיע סופר האלה. מהר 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 בשיא המהירות. אוקיי, פה ממש לא בשיא המהירות, אני נפלתי לפה בסרטון כמעט בסרטון הקודם וזה עושה לי טראומה. אני אתקדם בשיא המהירות. מהר בשיא המהירות. מהר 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 מהר. beware. טוב, בוא ניכנס לכלוב שלנו, ננעל את עצמנו וכן חברים, זה הסוף של הסרטון, אני מקווה שנהנתם וביי, תתנו בלייק.